לפני שנה געשה הארץ. רעדה, הייתה סערה תקשורתית. איזה ביטוי מכוער. עורכת דין שהתגאתה בטיקטוק, שהיא בפטורים, שהיא השיגה ללקוחות משירות צבאי. והנה מתברר שהיא הפכה להיט בציבור החרדי. עורכת הדין עדן זינו, שלום. בוקר טוב. את עורכת דין, מומחית לזכויות חיילים, נכון? כן. במה הדברים אמורים? הציבור החרדי, מי שפנה בימים האחרונים בעקבות מה שהתחולל, זה למעשה, הם מחפשים איך כן בסוף אפשר לקבל את הפטור. התשובה שלי זה שיש את החוק. יש מי שהוא לא קשר מבחינה בריאותית, ומי שלא קשר מבחינה נפשית, כמו שכולנו יודעים. ככל שיש למי מהם טענות כאלה, אפשר להעלות את זה בפני הרשויות, ומי שבסוף מקבל את ההחלטות, גם במקרים שפרסמתי בטיקטוק, מי שבסוף קיבל את ההחלטות והחליט שהוא לא קשיר, זה לא המשרד של עורכת דין עדן זינו, אלא הגורמים המקצועיים בצבא, שבסוף עשו כחוכמתם והחליטו בתרסד במקצועיות, כי אלו מקרים שהם לא קשירים. עכשיו, אגב, לצד המקרים שפרסמתי שאנחנו פותרים, יש גם את המקרים שאנחנו מגייסים. יש עשרות בתקופה האחרונה שאנחנו מגייסים, בין אם זה שהצבא פספס ופתר מסיבות כאלה ואחרות, ואנחנו הבאנו את זה שוב לידי הרשות, שתבחן מחדש ואולי תשקול שכן נכון. זה רלוונטי גם לשינוי תפקיד ולכל דבר. זאת אומרת, המשרד פועל בצורה נאמנה מול הרשות הצבאית, בכל תיק, שבסוף מי שמחליט זה הצבא, האנשי מקצוע שיושבים שם, ועושים את העבודה לצד הטוב ביותר. עדן זינו, תצלחנה ידייך. תודה רבה.